נס גדול היה בפורים. אבל כמו הרבה ניסים, היו שליחים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא עושה נס בלי שליחים. יש אויב, הוא שולח מלאך המוות, אויב מת, זהו, מגיע לו. ולפעמים הוא שולח שליחים, חייל צה"ל, לוקח רובה, יורה. הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. עושה מלאכיו רוחות, משרתיו, יש לו הת. יש אדם, הוא חולה, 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 פתאום הוא בריא. לפעמים הוא חולה, חולה, רופא, בא, מרפא. שליח של הקדוש ברוך הוא. אז יש ניסים עם שליחים, יש ניסים בלי שליחים. קוראים לזה נס. בטבע, מעל הטבע, לפעמים זה מעורבב. חלק בלי שליחים, חלק עם שליחים. איך זה היה חנוכה, פורים? היו שליחים. שלושה שליחים. שליח הראשון זה מרדכי. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. למה אתה כזה? זה עצבן את המן והוציא גזרה להרוג ולבד ולהשמיד את כל היהודים, אנשים, נשים וטף. אבל אם אתה כועס על מרדכי, תרוג את מרדכי. או שזה הקטן עליו, או שהוא פחד ממרדכי. אדם נבזה, הוא לא מצליח לחסל אויב חזק, אז הוא מחפש אויב חלש. נכון. הערבים, יש לכם טענות? בבקשה, תהיה גבר, תבוא עם צבא ונלחם. בבקשה. לא, איזה הורגים ילד קטן. זה גיבור זה? זה גבר זה? נראה אותך גבר. פחדן, חלש, סמרטוט, בזוי. איזה ילד, או ילדה, או אישה, או סמד אדם, הולך ברחוב. טוב, דוקר אותם עם סכין. הם לא גברים האלה. אז אולי המן, הוא לא היה גבר. אז במקום ללכת נגד מרדכי. מרדכי היה אדם חשוב. יושב בשער המלך. היה לו אדמה, סך או משהו כזה. אז הוא תקף אנשים. פחדן. אבל יש שאלה. על מרדכי. הרי אתה מכיר את המן. אז למה אתה עושה את זה? למה אתה לא קורא ומשתחווה להמן? יאללה, מה? זה כזה קשה, אתה זה? יא. לוקח לי חצי דקה, 10 שניות. עכשיו אתה רואה מה שגרמת? תשובה. זה לא אני גרמתי. המן מזמן הוא רוצה להרוג את כל עם ישראל. גם אחשוורוש רוצה להרוג את כל עם ישראל. גם המצרים, גם הבבלים, גם הפרסים, גם היוונים, גם הרומאים, גם הרוסים, גם הנאצים. אתה חושב שאם אני אהיה כזה יהיה לטוב ירושלים, אז הם לא יעשו לנו? יעשו. הוא מחפש תירוצים, נו. אתה מחפש, חושב באמת, בגלל איזה מרדכי אחד, הוא רוצה להרוג את כל היהודים.
הוא מחפש תירוץ. פעם היה ליל הבדולח בגרמניה, קוראים לזה ככה כי שברו את כל הזכוכיות של כל החנויות, וזה בבית, הרחוב היה מלא פירורי זכוכית כמו בדולח, והרגו אנשים ואנסו נשים. למה? יהודי אחד בפריז הרג את המזכיר השלישי של הקונסוליה הגרמנית. נו באמת, תהרגו אותו, מה אתם רוצים היהודים שם? לא, מזמן רצו לעשות את זה, חיכו לתירוץ, לעילה, מזמן חיכו, וזה אותו דבר. המן, מה הוא רוצה להשמיד את כל עם ישראל? הוא לא הראשון שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. הלו, הכתוב אחד בלבד. מה? לא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. מעניין הרמב״ם איגרת תימן. אז מה אתה מציע? אז אפשר להתחנן, סליחה, בבקשה, נהיה חמודים, נהיה טובים, הצילו, הצילו. כן? אפשר, אפשר. זה נקרא שתדלנים. יהודים, שתדלנים, יש לו יחס טוב עם מלך, יחס טוב עם זה, יחס טוב עם זה. מציל יהודים מפוגרומים, לפעמים מצליח, לפעמים לא מצליח, לפעמים חצי מצליח, מה אפשר לעשות? אבל מרדכי אמר בהנחה. אנשים כאלה, צריך לשפץ להם את הפרצוף. זה לא יעזור להתחנן יחסים טובים. הוא גיבור, אמר מרדכי הזה. הוא מפחד. לא יכרע, לא ישתחווה. הגיבור השני זה אסתר. היא גיבורה. הוא אומר לה, מרדכי, תלכי אל המלך ותתחנני, אבל הוא לא קרא לי. ואסור ללכת אם הוא לא קורא. ממי שבא והוא לא קורא, הוא מוציא אותו להורג. הוא יוציא אותי להורג. הוא אומר לה, מרדכי, תראי, את לא רוצה ללכת, אל תלכי. רווח וצלה יבוא ליהודים במקום אחר. אבל את תשני ביוקר. אז מה הפכת איתה? אני הולכת. וכאשר עבדתי, עבדתי. אם אני משלמת את זה בחיי, אשלם את זה בחיי. בצה"ל, משימה מסוכנת. המפקד אומר לחיילים, יש משימה. אני צריך 12 מתנדבים. מתוך 12 מתנדבים יחזרו אפס. מי מתנדב? תמיד יש 12 מתנדבים. ולפעמים חלק חוזרים בכל זאת. לפעמים כולם. אבל הבן אדם הולך על דעת כן שהוא לא חוזר. זה גיבורים. פעם נתתי שיעור, אמרתי. דיברתי עם קצין. הוא שייך ליחידה מיוחדת שהיא מאחורי קווי האויב. משחיל את עצמו מאחורי קווי האויב, רואה מה שהם עושים, מדווח. כמובן, הם שמים לב. תוך רבע שעה תופסים אותו, הורגים אותו. הוא אומר, השארתי פתק בבית, אשתי היקרה, ילדתי היקרה, אני אוהב אתכם, אני לא מתחרט מה שעשיתי. זה גיבור, זה. סיפרתי, אחד אומר, רבע שעה זה המון, אני רבע דקה. אני מפרק מוקשים. כדי שהכוח יוכל לעבור. מהרגע שמתקרב למוקש, יורים עליי מכל הכיוונים. יש לי רבע דקה לחיות. אבל אני עושה את זה. זה אסתר. גיבורה. בסוף נס.
אחשוורוש קיבל אותה. דבר שני גיבורים. מרדכי, אסתר. הגיבור השלישי, עם ישראל. הרי אחשוורוש הוא לא ביטל את הגזרה. הייתה גזרה להרוג ולאבד את כל היהודים, אנשים, נשים וטף. ביום אחד, ושללם לבוס. מסודר זה. לא צריך מחנות השמדה. לא צריך תאי גזים. לא צריך רכבות. לא צריך כלום. עלות השמדת כל עם ישראל, אפס. זה גאון זה. היטלר לעומתו, טירון. ומי ירוג את כל עם ישראל? כל אחד ירוג את השכן. הרי מה יש יותר? פרסים או יהודים? פרסים. פי עשר, פי מאה. ירוג את כל היהודים. ושללם לבוז. תמורת זה, הוא יכול לקחת כל מה שיש לו בבית. אתם רואים איזה גאון? זה גאון זה. סטלין גם תכנן להרוג את כל היהודים. איך יביא לסיביר? קר בסיביר. מינוס 50. הכין רכבות, אוטובוסים, מסעיות, מוניות, קרקעות, סוסים. הכל מוכן. ותוך יום אחד מעביר כולם לסיביר. חצי ים ימותו בדרך, חצי ים ימותו שם. הוא מת יומיים לפני כן. בתענית אסתר. אז לא ידעו מכל זה. אחר כך ידעו. אז הייתי ילד קטן, לא יודע, בן 10. ראיתי שהיהודים צוחקים בבית הכנסת. אחרי התפילה ושוטים, יש. אמרתי, מה קרה? מת סטלין. שאלתי, מי זה סטלין? מנהיג רוסיה. כמו כל ילד שאלתי, יהודי טוב או יהודי, גוי טוב או גוי רע? אמרו לי, גוי רע, רע מאוד. תתנו לי כוס יש. גם שתיתי. קצת, כעד גיל 10, עשור, עשור, טוב. אבל לא ידעו כמה הוא רע. הוא הרג 24 מיליון רוסים. אז זה היה בשבילו להרוג כמה מיליונים של יהודים. אבל צריך אוטובוסים ורכבות. אבל המן, לא צריך להוציא אגורה אחת. רק לשלוח מכתבים. והם חיכו לזה. פקודה להרוג את כל היהודים ושללם לבוז. זה ביזנס עצום. ביזנס ופלז'ר. לוקח את הכל. נו, אז מה קרה בסוף? מת המן? לא. מת אחשוורוש? לא. בעלות הברית? לא. היהודים לחמו. אנחנו. ונהפכו, אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, והרוג בשונאיהם. התמלאנו גבורה. לא יאמן. אתם מאמינים לסיפור הזה? אני לא מאמין, אבל זה כתוב, אז אני מאמין. איך התמלאנו גבורה? בזכות מרדכי ואסתר. כמה זמן עבר בין זריקת הפור לפורים? כמעט שנה. מה? כמעט שנה. פסח. פסח. אסתר הלכה אל אחשוורוש בפסח. היא אמרה, צומו עליי שלושה ימים. זה היה פסח. צמו. פיקוח נפש. מה? במקום פסח גם צמו? אמרתי, צמו בפסח שלושה ימים, פיקוח נפש. פיקוח נפש. היא אמרה, צומו שלושה ימים, אמר מרדכי, זה פסח, אסור לצום. אבל אם יהרגו את כל עם ישראל, אז לא יהיה פסח ולא כלום.
אמרה, הוא אמר, צודקת. שנה. אז אפשר לומר שנה, בלחץ אטומי. עכשיו נתקתק, טק, טק, טק. ואנטישמים מורכים יום, יום, יום. אבל במשך השנה הזאת, לא פחדו ולא שקשוקו. התמלאו גבורה. ובהפתעה, אותו יום פורים, לא, לא פורים. יום לפני פורים, כן, תנית אסתר, התנפלו על האויבים והרוג בשונאיהם. ופחד היהודים נפל עליהם. זה מה שהוא עושה. איזה גיבורים היינו. נפלא הסיפור הזה. עכשיו, ברוך השם, יש צבא, יש, ברוך השם. יש חרדים מפחדים ללכת לצבא. ונשמרתם עוד לנפשותיכם. שיהיו בריאים. מלחמת השחרור היו חרדים. אחרי מלחמת השחרור היו חרדים. אחר כך אמרו, לא, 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 זה ביטול תורה. זה לא ביטול תורה, זה תורה. ואפשר לחשוב שכל החרדים לומדים תורה. לא נכון. יש שלומדים תורה, כן ירבו. רובם עובדים, הם לא לומדים תורה. חושבים שהם לומדים תורה, כי יש להם מעיל שחור וכובע שחור. אז חושבים שהם לומדים תורה. לא נכון, הם לא לומדים. ראש ישיבת הכותל, כל האחים שלו חרדים, לבושים עם מעיל ארוך, וכזה כובע רבני, הוא עם חליפה, עם כיפה, הוא ראש ישיבה וכולם עובדים. כולם חרדים והוא לא. מעניין, אה? לא כולם עובדים, וגם מי שלומד, מי שלומד ילך סבא, יהיה קצר, לומד תורה. טוב, מה נעשה? יעשו תשובה, לא לדאוג. עושים תשובה לאט לאט. יותר חרדים, יותר חרדים בצבא. בצבא? לא מפחדים, וגם בפורים לא פחדנו. זה נס. אנחנו היינו השלוחים. שליח מרדכי, שליח אסתר, אחרי, על יחרי, שניים כאלה, כולנו. הייתה לי שואל שאלה? בהמשך. בהמשך. אנחנו היינו השליחים. מה עשינו? והרוג ושונאים. לא הרגנו את כולם. לא כולם. יכול להיות שכולם היו אנטישמים, אבל לא כולם היו רוצחים. הערבים בארץ, לא כולם אנטישמים. ביהודה ושומרון. רק 97%. אבל לא כולם רוצחים. אפשר להיות אנטישמי ולא רוצח. גם זה לא מעלה גדולה. לא רוצח. או שהוא לא ירצח כי הוא מפחד שיתפסו אותו, הרי תופסים את כולם. או שהוא לא ירצח כי עד כדי כך הוא לא, לא משנה. או רוצחים. או יש מעט מאוד. בזכות צהל כמובן. גם בזכות צהל. ואז ידענו. הוא אנטישמי, הוא רוצח, הוא לא רוצח. אז... ודאי הגויים אמרו. יגיע י"ג אדר, ואני ארוג אותך. ואתה חושב שסתמו את הפה? ושמרו את זה בסוד? לא, התענגו. והיהודים אמרו, נחיה ונראה. אנחנו נחיה ונראה, ואתם תמותו ותראו. וניצחנו. והרוג ושונא. אגב, אסתר בא עוד פעם. אמר אחשוורוש, מה את רוצה? אפשר להרוג עוד יום אחד? קצת. אבל כבר הרגתם המון. עוד קצת. טוב, עוד קצת. יאללה. עוד יום אחד הרגו. לא הרבה, כמה מאות. כתוב בתרגום. שרי עמלק. לא, לא, לא סתם אנשים. שרי עמלק. בבקשה, אפשר, זה משהו להרוג ככה.
מנה אחרונה? יש שיר של הלחי. מנה ראשונה, סטן. מנה, זה רובה כזה. מנה שנייה, רימון. מנה אחרונה, אקדח. זה הארוחה. אנחנו אוהבים שלום, אנחנו לא אוהבים להרוג אף אחד. אנחנו מתפללים, עלינו לשבח לאדון הכל, לתקן למלכות שדי, וכל בני בשר יראו בשבילך. מתפללים בשביל הגויים. חידה, מי חיבר עלינו לשבח? שלום עכשיו? לא. מי חיבר עלינו לשבח? יהושע בן נון. הוא הלוחם הגדול, הוא הכובש הגדול את הארץ, אבל הוא לא הביא לחמות. הוא רוצה טובם, טובם, הם רוצים להילחם, אז מה? ניתן להם להילחם? אם כן, פורים זה גבורה. איך אדם נעשה גיבור? יש שאלה מעניינת. איך אדם נעשה גיבור? ואיך אדם נעשה יודע לנגן בפסנתר? על ידי שהוא מנגן. עושה. ואיך אדם יודע אנגלית? לומד עוד מילה. ואיך אדם ילד יודע לכתוב? אני כותב קצת עוד. ואיך אדם יודע גמרא? ואיך אדם נעשה גיבור? בדרגה. לאט. קצת יותר גיבור. וצהל קוראים לזה סרגל מאמץ. סרגל, עוד קצת מתאמץ, עוד קצת. אז אדם נעשה גיבור. הקדוש ברוך הוא מסדר לו קושי, מתגבר. כל המלאכים, שר כוח. למחרת, קושי קצת יותר גדול. מתגבר, וכן הלאה. לא מפילים עליו בבת אחת קושי גדול. לאט לאט, בדרגה, טיפין. האדם מנסה לאט לאט גיבור. גיבור פיזית, גיבור רגשית. מה זה גיבור רגשי? יש אדם. כל מה שלא מסתדר לו איך שהוא רוצה. הוא בדיק. הוא בדיק החלש. יש גיבור שכלית. כל מה שמסברים לו, הוא בולע את כל השטויות. רגע, זה קצת שכל. וגיבור מוסרית. בא יצר הרע, יורה בו. דופקים בדלת, מסתכל בעינית, זה יצר הרע. מרוקן את המחסנית עליו דרך הדלת. אין לו עינית, שם כזה צ'ופצ'יק, פותח, יצר הרע מציץ, מוחץ אותו. ויצר הרע, לא מדברים. לא מסע ומתן לשלום, שלוקח בחשבון את האינטרסים הלגיטימיים שיש לזדים. יצר הרע, יורים. לא מדברים, לא דנים, לא עושים שערות. יורים. על המקום. מרוקדים כל המחסנית. אז מחר יהיה ניסיון קצת יותר קשה. מחסנית יותר. וכן הלאה. גבורה פיזית. גבורה רגשית. גבורה שכלית. גבורה מוסרית. גבורה מוסרית. להתגבר על יצרה. וזה אפשרי. אדם יש לו בכלל חופשית. יכול להתגבר על כל יצרה. צריך בשביל זה להיות גיבור? קצת. הוא מתגבר, נעשה יותר גיבור, יותר גיבור, יותר גיבור. מה השעה? יש עוד זמן. יש שאלות? ראיתי שכתוב בגמרא שהשם נגיד העניש אותם ככה בסתם, כמו שנגיד הם לא באמת השתחרבו לפסל של מנוחת נצר, כאילו היה להם את הכוונה, אז הוא עשה הכל כזה סתם,
סתם שיהיה אמן שיבוא ויעשה להם בעיות, מה העניין? למה הוא לא חסד ישר? למה הוא לא? למה נגיד לרוב העונש הוא תואם לחטא? למה הוא היה צריך לעשות את זה בהיקפות? זה מה שחזל אומרים, השתחוו לפסל. אסור, אסור כאילו. אז הקדוש ברוך הוא הוציא גזירה להרוג לבית השביעי, כאילו, הפחד. אם היו משתחווים, היה מגיע עונש הרבה יותר גדול. עשו, רצו, כאילו, יצאו ידי חובת כפרה, ידי הפחד. אנחנו מכירים את זה. אדם חולם חלומות זוועה. מתעורר בבוקר, זה עונש. אבל חלמתי שערי אוכל אותי. יצאת בזול, כי זה רק היה בחלום. אבל זה גרם לי צער. נכון, אבל עדיף לחלום שערי אוכל אותך מאשר ערי אוכל אותך. קיבלת בנחה, יצאת בזול. לא כל החלומות הם חלומות כאלה. אבל יש חלומות צבאה. זה עונש. אתה יוצא בזול. בבוקר תתעורר, תגיד תודה רבה. זה רק היה חלום, ברוך השם. חלום רע, חלום זוועה. אז גם זה, להרוג, לבד, לשמיד, כל היהודים, חלום זוועה. גם זה עונש. אמרתי, למדו גבורה. בכל זאת, שנה שלמה היו בפחד. זה לא ככה בדיוק, להרוג בשונאיהם וכולו. אז זה עונש. מספיק בשביל עבירה כזאת, כמו חלום רע. מי שיש לו חלומות רעים והוא מוטרד, מוטרד, אפשר לעשות הטבת חלום עם שלושה חברים, לא חייבים לספר את החלום, זה ארבע שורות. חלום רע חלמתי, אומרים לו יהיה לו טוב, יהיה לו טוב, יהיה לו טוב. היהודים שחיו אז רדפו אותם בלי קשר לפור? האם רדפו אותנו? המלאק. מה? המלאק שם. המן הוא מהמלאק. היו המלאקים שם. לא כולם, פרסים. אבל היו המלאקים. האם רדפו אותנו? בכל דור ודור רדפים אותנו. זה נשמע כאילו היה להם כיף עד ש... נשמע כאילו פינקו אותם, הם היו חלק מ... כן, לא. ככה זה אצל הגויים. רוטפים אותנו, לפעמים יש שקט, רוטפים, יש שקט. אי אפשר להיות בטוח שום דבר. יש משל בגמרא. פעם נסענו בספינה וראינו אי, אי חמוד ירוק. ירדנו על האי, התחלנו לעשות על האש, פתאום האי צולל. זה היה לוויתן עם אדמה עליו. מזל שהספינה הייתה על יד. עלינו מהר וניצלנו. יש אומרים זה משל. באים בגלות, נחמד, ירוק וזה, ופתאום כל הגלות מתמוטטת. מזל שאפשר לברוח לגלות אחרת. אז זה לא בגלות שרצרו אותנו כל רגע. היו גלויות נחמדות. אבל אתה לא יכול לדעת. יכול להתהפך. אבל בשביל זה לא נראה. בגרמניה לא היה נראה שיקרה דבר כזה. במלחמת העולם הראשונה 80 אלף יהודים קיבלו יתורי עוז, יתורי גבורה כחיילים בצבא הגרמני. והיו משולבים בתרבות הגרמנית ותרבות ותיאטרון ועיתונים ופוליטיקה הכל, ומדע. והנה, התהפך. קרה שלי, לדוגמה, נגיד בצרפת, שהגרמנים כפו את צרפת ואז כולם בנו מחתרות ונלחמו וזה נגד הגרמנים. מתי שאמרו להם להשתחוות לפסל, הם לא נלחמו, הם אמרו סבא, אנחנו משתחווים, לא התבטחו. אתה שואל למה בצרפת הצרפתים לחמו במחתרת? למה הם התנגדו, הם ניסו לפחות להתנגד, להגיד לא, ומתי שאמרו להם למה בפורים? היהודים נכנעו, ובמלחמת העולם השנייה נלחמו. עברו 2,000 שנה
שלמדנו גבורה. זה הרבה, 2000 שנה. מלחמת עולם הראשונה, הרבה יהודים לחמו בכל מיני צבאות. למדנו גבורה. הכי הרבה לחמו בצבא הרוסי. צבא רוסי זה צבא קשה. לחמנו בצבא הרוסי. יצאנו גיבורים. הפלמ"ח זה בצבא הרוסי. טרומפלדור זה בצבא הרוסי. למדנו גבורה. כי צריך להקים מדינה, בשביל מדינה צריך גבורה. למדנו גבורה, גם מלחמת העולם השנייה. היו מיליון יהודים חיילים בצבאות שונים. לחמנו, למדנו. זה לא פתאום באו לארץ ואמרו, איזה רופא, הם מחזיקים גר או ככה, איזה יורה. אז ככה אפשר להקים צבא. איפה למדנו להיות חיילים? בצבאות של עמים אחרים. אי אפשר להקים צבא יש מאין. למדנו אצלם. גם פה התנדבנו לצבא הבריטי, כבר במלחמת העולם הראשונה וגם השנייה. אז למדנו להיות חיילים אצלם. ברוך השם. כן, יש עוד שאלות. האם יש קשר בין הגבורה הפיזית, הנפשית, המוסרית, השכלית? כן, ודאי. הכל קשור. אם אדם אין לו גבורה פיזית, הוא לא יכול לעשות כלום. הוא נרדם בשמירה. הוא לא... הוא רעב. הוא חלש. צריך גבורה פיזית. הוא גם לא מצליח להתגבר ליצר הרע. הוא חלש, חלש. גם צריך גבורה רגשית. אם אדם הוא... כל דבר, הוא בדיקי. אין מה לעשות איתו. הוא לומד גמרא. התוספות קשה, אני בדיקי, לא ילמד לעולם מה זה פה. זה מה, אסור לעשן בשבת, אני בדיקי, תביא סיגריה, אני בסיגריה. הוא סמרטוט הבן אדם הזה, אין לו גבורה רגשית, צריך גם גבורה שכלית. אחרי זה מספרים לו סיפורים. הוא מספר לעצמו סיפורים. כשיהיה גדול, יהיה מהנדס מצלמות. כן, אפשר לדעת איך תהיה מהנדס מצלמות. יהיה בסדר, יהיה בסדר. חלומות. תפוס את עצמך בידיים. אם לא תתפוס את עצמך בידיים, לא יצא ממך כלום. לא, יהיה בסדר, יהיה בסדר. לא שום דבר יהיה בסדר. אתה מאמין בשטויות. בוודאי מעל הכל גבורה מוסרית. מה שרע הוא רע, מה שטוב הוא טוב. הכל קשור, מחובר ומקושר. הכי גבוה זה גבורה מוסרית. לא לעשות רע, לעשות טוב. עם ישראל הוא עם הכי גיבור בעולם. עזים שבאומות. השם עוז למה הוא ייתן. ואין עוז אלא תורה. מלימוד התורה וקיום התורה אנחנו לומדים עוז. עם אחר בעולם שהיה עובר עליו מה שעובר עלינו כבר לא הגיע, כבר היה נמחק. מה זה כבר היה נמחק? המון מאמין נמחקו. איפה הפרסים של החשברוש? אין כבר. יש איראן. זה לא אותם אנשים, לא אותם אנשים, לא אותה תרבות. הם גרים שם. איפה המצרים? הלך. בבל, הלך. פרס, הלך. מדי, הלך. יוון, הלך. רומא, הלך.
כל אלה הלכו. זה לא אותם האנשים. ואנחנו פה, אותה שפה, מדברים עברית, אותה מצוות, אותה מציצית, אותו שבת, אותו הכל. אנחנו חזקים, הם נמחקים. וגם אלה שיש היום, ילכו וימחקו. אנחנו אחים, העם הכי גיבור בעולם. לפעמים זה גבורה אקטיבית, כמו צה"ל לוקח נשק ולוחם. לפעמים זה גבורה פסיבית. אם לא תשתחווה לצלב, נזרוק אותך לאש. תזרוק אותי לאש. גם זה גבורה. אנחנו גיבורים. ברוך השם. מי שלובש תכלת, דוגמה. אז לדוגמה, רוב הפוסקים לא אומרים ולא מתירים, בגלל שאומרים שזה לא חיזלון. חילזון, חיזלון. אז? אז הוא עובר עבירה, מתי שהוא... תלוי לפי מי. ויש איסור למכור? למכור לאנשים תכלת? כל אחד ישאל את רבו. כל אחד ישאל את רבו ויעשה מה שרבו אומר לו. מי שלא ראה ויעשה מה שכולם אומרים. 99% אומרים. כל אדם, אם לא, אדם שואל את רבו. זה לא... אין הוכחות שזהו. יש הוכחות נגדיות. שזה לא התחלת. אם זה התחלת, למה הפסיקו 1,000-2,000 שנה? כי זה נעלם, זה לא נעלם. בכל נמלא הים התיכון, אתה יכול לקנות ארגמון כגוצים. הגויים אוכלים אותו. מה? כי זה לא התחלת. אם זה היה התחלת, אז למה לא הלכו? למה כל הספרדים מסביב לים התיכון לא הלכו עם תחלת? אם זה התחלת, זה נעלם, זה לא נעלם. אכלו כל הזמן. אשכנזים, אשכנזים יכולים לקנות אצל הספרדים, בסדר? אז אומרים, אבל עובדה שזה, שלא הלכו עם תחלת 1,500 שנה. למה לא הלכו? זה נעלם. ארגמון כהקוצים נעלם, ופתאום הגיע. לא נכון, הוא לא נעלם. כל הדורות אכלו אותו. זה לא קשר. מה? אז מה הוא התחלת הנכון? אנחנו לא יודעים. לא יודעים. לא יודעים. הרבה דברים לא יודעים. תוסיף ברשימה של הדברים שאתה לא יודע. לא, תוריד ברשימה שאתה יודע, שהיא רשימה יותר קצרה. לא. לא יודעים. אולי הוא נעלם? יש זנים שנעלמו וכן הלאה. אז אוקיי, אולי נגיד זה לא מוסיף. אבל זה גורע? כן. חזוני שומר היה בן אדם, שאלו אותו אם זה מי. הוא אומר, בכפר שלי היה ידי אחד, הלך עם משקפיים, עם בלי זכוכיות. אמרו לו, בשביל מה אתה עושה את זה? אם זה לא מועיל, זה לא מזיק. משקפיים בלי זכוכיות. לפחות זה עושה רציני כזה. אדם עם משקפיים, הוא משדר שהוא יותר חכם מאדם בלי משקפיים. ודאי. הנה, תראו איזה חכם שם במשקפיים. מיד רואים. היה גם זה חכם במשקפיים. היה גם אני עם משקפיים. אז אתה הולך במשקפיים לזכוכיות, אם זה לא מועיל, זה לא מזיק. זה באמת נימוק חזק. אבל תמיד אנחנו אומרים, קודם תעשה מה שאתה חייב. אחר כך תגמור כל מה שאתה חייב. תעשה מה שאתה לא חייב. איך יודעים? יודעים בגלל ש... לא בגלל שיהודי אחד עושה לו צרות, זה
זה סיבה להרוג ולאבד את כל היהודים. זה עניתה. זה תירוץ. אז למה הוא הביא לו את האפשרות הזאת? למה מרדכי? אתה שואל שאלה אחרת. רגע, החלפת השאלה. מה השאלה שלך? למה מרדכי סיכן את כולם? זה השאלה. למה הוא לא השתחווה ולמה הוא סיכן את כולם? אם הוא ידע שזה מה שיקרה, למה הוא סיכן את כולם? זה השאלה. הוא ידע שממילא יש תוכנית להרוג את כל היהודים. איך הוא ידע? עובדה שהוא צדק. איך הוא ידע? הוא הכיר אותם, הוא לא חי על הירח. אז הוא הכיר אותם. דיברתי על זה קודם. וכל דור ודור קמים על נחלותינו. הוא ידע. ועובדה שהוא צדק. שאחר כך רצו להרוג את כל היהודים וחיפשו תירוץ. כל זה הוא ידע. הוא לא חי על הירח. הוא לא חלם חלומות. אולי עכשיו הפרסים הם חמודים, הם חמודים. לא נכון. הוא היה ריאליסט, הוא היה מציאותי, ידע טוב מאוד מהם. ושמחכים להזדמנות להרוג את כולנו. אם זה לא הזדמנות זו, הזדמנות אחרת. ולא רק הם. איך אתה? אם הוא כבר ידע שזה מביא לו רשות כאילו לא להשתחוות ולעמוד על שלום. לא הבנתי כלום, עוד פעם. אם... למה הוא נתן לו את התירוץ הזה? כי אז היום מוצא תירוץ אחר. הסברנו את זה קודם. הם, כמו שאמרתי, הגרמנים רצו להרוג את זה, ונקחו תירוץ בשביל לעשות את דולח. אלא מה הפתרון? צריך להילחם. כדי להילחם צריך גבורה. הידי שהוא עומד איתן, יעשו גיבורים. זה מה שהסברנו. כי אחרת זה שאלה טובה. למה מסכן את כולם? שאלה טובה, אתה שואל. זה השאלה הזאת. פתחנו, מחזיר לשאלה, מחזיר כל התשובות. זה יעשה חזרה, תמיד טוב, חזרה. טוב, פורים שמח, יש זמן, את פורים. יש זמן.